על הפסוק מכל החי מכל בשר שניים מכל תביא אל התיבה להחיות איתך, אומרים חז"ל במדרש כך, המדרש נכתב לפני כ2000 שנה, מדרש רבה בראשית פרשה ל"א י"ג. ראם לא נכנס עמו, אבל גוריו נכנסו. אומרים חז"ל, תדע לך, היה יצור ענק שנקרא בשם ראם, לא היה מקום בתיבה להכניס את הראמים. יש היום יצור שדומה לצבי וקוראים לו ראם. זה במשך הדורות נתנו לו, ראו קרניים גבוהות, קראו לו ראם, אבל זה לא הראם האמיתי. יש לנו תיאור מעניין מחז"ל איך נראה הראם. בשעה שהיה דוד רועה את הצאן, הלך ומצא את הראם ישן במדבר, והיה סבור בו שהיה הר ועלה עליו. אפשר להסביר שזה הראם שדומה לצבי? ודאי שלא. רואים כאן שזה יצור ענק שבזמן שהוא רדום כנראה גם מקפל את הראש שלו פנימה, או שרק מהצד הזה אז לא רואים מהצד ההוא, חשב שזה הר. והיה הראם ננער ועמד. פתאום דוד המלך מרגיש רעידת אדמה והוא מתרומם לגובה, והיה דוד רוכב עליו, אם הוא ייפול סכנה. באותה שעה אמר דוד, ריבונו של עולם, הורידני מהראם הזה, אני בונה לך היכל של 100 אמה. יש אומרים לאורכו מדדו ויש אומרים לעוגלו מדדו. כלומר, כמו שהראם הזה 100 אמה, אני נודר נדר, אם תציל אותי מהראם, אני אבנה היכל בית מקדש בגובה של הראם. יש אומרים שהאורך של הראם היה 100 אמה, ויש אומרים לעוגלו, ההיקף שלו. זה 50 מטר. יש הרי כל מיני דינוזאורים, יש קטנים, יש גדולים, אבל זה זן כזה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? זימן לו אריה אחד. כיוון שראה הראם את האריה, נתיירה ממנו ורבץ לו. הראם הוא אמנם ענק, אבל אחרי הכל הוא לטאה. הרי זה זוחלים, הזוחלים הם לטאות ענקיות. והאריה הוא מטיל יראה. ראה אותו, מיד רבץ. וירד דוד לארץ. כיוון שראה דוד את האריה, נתיירה ממנו, שנאמר, הושיעני מפי אריה, כשם שמקרני ראמים עניתני. כלומר, הוא מבקש, תציל אותי מהאריה, כמו שהצלת אותי מהראם. לפני עשרות שנים, כשראיתי את המדרש הזה, הפריע לי דבר אחד, שכתוב כאן קרני ראמים. הדינוזאורים, איפה יש להם קרניים? בדיוק לפני שספר המהפך 2 נשלח להדפסה, היה רעש גדול בעולם המדע, שמצאו דינוזאור עם קרניים. דינוזאור גדול, משקל 5 טון, שיש לו קרניים, והתבררו אחר כך שיש עוד כאלה. והאמת, יש היום ממצאים שעוררו תהייה אצל החוקרים. אין להם תשובה לשאלה הזו, כשעל פי התורה שלנו התשובה פשוטה. יש כמה מקומות בעולם מצאו בציורי מערות, ציורים של דינוזאורים מלפני כמה אלפי שנים. למשל ברודזיה, החליפו את שמה לזימבבואה, מצאו ציורי מערות, ביניהם רואים ציור ברור של הברונטוזאור, זה הדינוזאור שיש לו צוואר מאוד ארוך, הוא מושיט את צווארו לאגם ושותה מים, רואים את זה בבירור. אין למדענים תשובה איך הם ציירו יצור שנכחד לפני 65 מיליון שנה. ויש כמה מקומות כאלה בעולם. לפי התורה תשובה פשוטה. הם ציירו את מה שהם ראו. בני אדם ראו דינוזאורים. לפני המבול ראו המונים מהם, אחרי המבול נשארו בודדים, אבל עדיין פגשו אותם. מי שמכיר גם בכל התרבויות בעולם, יש ציורים מלפני 1500 שנה, 1000 שנה, 2000 שנה, שמה שקוראים להם היום דרקונים. רואים את זה בסין, בהודו, בהרבה מקומות מציירים דרקונים. תמיד חשבו שזה דמיון של אנשים, אבל אתה משווה אותו למאובנים שמצאו היום, אתה רואה שהם ציירו דינוזאורים. אמנם קצת היה להם דברי הבל, כמו יורק אש למשל, זה ודאי לא נכון. אבל עצם הציור הזה שהוא דומה, זה לא הכל דמיונות. הם ציירו דברים שהם ראו בזמנם, ויש אפילו ציורים שהם מתאימים בדיוק לאותם מאובנים שנמצאו בדורות האלה.